בגבול, כמו שאמרת. לא, זה קרוב לכל מיני. מדהים, תודה רבה. אחרונה בסשן הזה זה יעל וילר, מטוילה, מנהלת מטוילה. בואו נספר לי כבר מה זה. מי? רגע, יש את זה, מפרצים. אז אני לא באתי לפנה, התחלתי שאני בת 60 שניות. ואני כמוך אימא לשלושה ילדים, השם השני דבר שני, יעל וילר, אני מנהלת מכון ייחודי יוצא דופן שנקרא טוי לאב, טוי עם איי, מי שרוצה לצאת. ואנחנו מגדירים את עצמנו כמעבדה וגלריה לצעצועים וטכנולוגיה. ומה שאני עושה שם זה מנהלת תקציבים, שהמטרה שלהם היא באמת לייצר קהילה של אנשים שמעניין אותם בעיקר לשחק בטכנולוגיה וספציפית עם אלקטרוניקה. מעניין אותנו כל מה שקשור בעצמים שהם בעולם הפיזי, אבל הם חכמים ויודעים לעשות דברים מעניינים. ובאופן ספציפי מעניין אותנו מה שאנחנו מגדירים קיד-טק, שזה איפה ילדים מפגשים בטכנולוגיה. יש עולם גורל של צעצועים חכמים וטכנולוגיים, בין אם הם יותר מהתחום של חינוך, ששם מלמדים ילדים את זה לתכנת, או אם זה ממש כל מיני צעצועים שמראים את הפרק של טכנולוגיה, ואז זה באמת יותר רובוטיקה, כל מיני דברים שזזים וגם מאפשרים תכנות. זהו, אנחנו מחלקים מענקים לאנשים שמפתחים צעצועים שמעניינים אותם. אנחנו משקיעים בקציבים באירועים האקתונים, או מה אנחנו קוראים מייקתונים, שאני חושבת שיכולים לעניין חלק מכם. יש לנו ב-18-19 ביולי, אירוע כזה, אירוע שאנחנו עושים בשיתוף פעולה, בדרך כלל אנחנו שותפים פה על האקדמיה, וזה הפעם יהיה עם בצל אל, יש להם תואר שני לעיצוב תעשייתי, המסלול הטכנולוגי. ועם אוניברסיטת בן גוריון, גם עם תולדות אומנות ועם הריסת מכללות, אני לא טועה. זהו, אנחנו מנסים להפגיש אנשים מולטי-דיסציפלינריים, הרבה ממה שדיברת עליו, דברים שהם מאוד נוגעים למה שאני עושה, אני רוצה לנהל. מאוד בשונה ממך, תהליכים יותר קצרים ולא הרבה טרדיציונליים. אנחנו רחוקים משוק, אנחנו לא ממש עם מאורה לפתח מוצרים, אנחנו בעיקר באמת רוצים לעודד אנשים לשחק ולהתנסות. זהו, המייקתון הזה, אני אשמח ככה, אני אקדמי פה, אבל אשמח לי שיש להפיץ אותו בפורומים שאתם מקבלים דרכם. זהו, אנחנו בעיקר מפגישים אנשים מאוד מאוד דיסציפלינריים, אנחנו רוצים הפעם להביא אנשים שהם גם מעצבי מוצר, גם אנשים מתעסקים ברובוטיקה, אבל גם קובנאים, ואנשים שמתעסקים באנימציה, ובכל מה שקשור באמת באינטראקציה אנושית עם רובוטיקה, זה זהו, אנחנו בעיקר נמצאים פה בחלל במיוחד כיפי, זה נורא חבל שלא יצא בזמנות, אבל אתם מאוד מוזמנים. אנחנו נמצאים על הפינה של יפה והמונטיפיורי, בתל-אביב, זה כשהיה כזה ג'ירף ומלא מסעדות. יש לנו כל יום שני אחרי הצהריים, ערב כזה מבית פתוח, אנחנו קוראים לזה, ואנשים שכבר שותפים בפעילויות שלנו, ואנשים שסתם סקרנים באים ורואים. המודל העסקי הוא פשוט, אתה יודע, בדיוק ללכת לאן שכולם בוחרים לא ללכת, מהסיבות שגם אתה הזכרת, זה תחומים הכי יקרים, והכי רחוקים מהאקזיט, וזה הכי לא כדאי, ובכלל בעולם של ילדים וצעצועים. זה משקיעים שזה התחום דווקא ללכת. בעיקר אני חושבת שמה שמאפיין את העשייה שלנו, זה שיש אורך נשימה. בגלל שזה היה ברור שאם רוצים להיכנס לתחומים האלה, אז צריך להיות משהו שהוא לא קצר טווח. כי מה קורה צעצועים? של צעצועים, אבל באופן ספציפי אלקטרוניקה, אז אנחנו מוכרים ומעניין אותנו בכלל ממשק של אנשים וטכנולוגיה, או אנושיות וטכנולוגיה. יוצא לנו גם לפעמים דברים שהם כותבים באומנות קצת, כאילו כמובן שאלות של